שלום וברכה, אני איילת, והיום נדבר על נושא באופטיקה, על הלשכה האפלה, או קאמרה אובסקורה. מהי הקאמרה אובסקורה? היא בעצם האפשרות ליצור דמות על גבי מסך בתוך קופסה חשוכה. יש לנו איזשהו חפץ שאנחנו רוצים ליצור את הדמות שלו בתוך קופסה, באופן, איך נעשה את זה? ניקח קופסה, נעשה בחור מאוד מאוד קטן, ואז על הצד השני של הקופסה, זהו המסך, תתקבל הדמות של החפץ המואר הזה. איך זה קורה? בעצם, מכיוון שהאור נע בקווים ישרים, אז האור שיוצא מהנקודה A בראש הנר שלנו, עובר דרך חור ונכנס לתוך הקופסה. עכשיו, רק קרני אור בודדות שמגיעות מ-A יוכלו לעשות בדיוק את המסלול הזה ולפגוע בנקודה B בלבד ולא בנקודות אחרות על גבי המסך. באותה מידה, אור היוצא מתחתית הנר עובר הקרניים היחידות שיעברו דרך החור, בעצם שיפגעו במסך יותר למעלה, ואנחנו נקבל את הדמות של הנר על גבי המסך בצורה הפוכה, ולא בצורה ישרה. גודל הדמות שנקבל תלוי ביחס בין המרחק של החפץ מהמחיצה לבין המרחק של הדמות מהמחיצה. כן? את זה אנחנו מסמנים באות U ואת זה אנחנו מסמנים באות V, וככה אנחנו מקבלים ש-H tag, שזה הדמות המתקבלת, לחלק ל-H, ושווה ל-V, המרחק מהדמות, חלקי U. אם יש לנו יותר מחור אחד, מה יקרה? אז בעצם דרך חור אחד יכולים להיכנס רק הקווים הכחולים, והם ייצרו את החץ השחור H שאנחנו רואים למעלה. דרך החור השני, יותר למטה, יכולים להיכנס רק הקווים הכתומים, והם ייצרו את הדמות השנייה, את החץ הירוק. אז נקבל שתי דמויות, אחת ליד השנייה, אבל בהזזה, כמו בתמונה הזאת. בתמונה הזאת אפשר לראות בעצם מה קורה אם נשים 4 חורים. כאן התמונה של הכדור חוזרת על עצמה 4 פעמים. אם מרחיבים את גודל החור, אז אנחנו יוצרים מצב שבו אנחנו מאפשרים ליותר קרני אור להיכנס, קרני אור מהנקודה A יותר נכנסות, אבל כל קרן אור יכולה לפגוע במקום אחר על גבי המסך, ולכן אנחנו נקבל תמונה יותר מטושטשת, כמו למשל התמונה הזאת. מצד שני, אם אנחנו נשים עדשה, אז אנחנו כן נאפשר ליותר אור להיכנס, ומה שמייחד את העדשה הוא שעדשה מרכזת, הוא שבעצם כל האור יכול לפגוע בנקודה אחת, ולכן נוכל לקבל נקודה אחת שבה התמונה מתרכזת ונקבל תמונה יותר ממוקדת. איזה מערכות פועלות על העיקרון הזה של קאמרה אובסקורה? אז פעם ציירים היו משתמשים בשיטה הזאת כדי להעתיק נוף מבחוץ. בנו חדרים מאוד מאוד גדולים, חשוכים ללא תאורה, בהם היה חור קטן. החור הקטן הכניס אור בצורה ממוקדת מבחוץ, ויצר על הקיר תמונה של הנוף בצורה הפוכה. וכך יכול לשבת צייר ולהעתיק את הנוף שנמצא בחוץ. גם המצלמות הן בעצם פועלות על עיקרון הזה. המצלמות הראשונות היו בעצם מצלמות נקב, עם רק חור קטן ומסך שעליו מתקבלת התמונה. היום יש לנו מעבר לחור, יש לנו גם עדשות שונות שמאפשרות לנו להקטין את המרחק בין חור הכניסה לבין המסך שנמצא מאחורה, ולכן המצלמות של היום הן הרבה יותר
קומפקטיות וקטנות. גם העין שלנו עובדת על העיקרון הזה. בעצם העדשה של העין שלנו מאפשרת לאור להיכנס לתוך העין בצורה ממוקדת. אור נכנס, למשל אור שמגיע מהתמונה של המגדלור, מה שמגיע מלמעלה יורד כלפי מטה, אור שמגיע מלמטה עולה כלפי מעלה, ולכן אנחנו מתקבלת על הרשתית תמונה, דמות הפוכה. אז למה אנחנו לא רואים את העולם הפוך? זאת כיוון שהעצבים הרגישים לאור שמעבירים את המסר אל המוח, מעבירים את המסר והמוח מתרגם את התמונה והופך אותה בחזרה, כדי שאנחנו נוכל לראות את העולם בצורה ישרה. עד כאן בנושא קאמרה אובסקורה, מקווה שנהנתם. כעת ענו על השאלות בקישור ששלחתי.